Paninim, pearls. No two are identical. Each one is one of a kind. It does not lie on the seashore. One must dive for it. אני גרושה מזה כשש שנים. אני אמא חד-הורית של שתי ילדים. עם המושג כולל חב"ד בעצם נפגשתי דרך הקבוצה של גברת היקרה והנכבדה, גברת יפה בייץ'. ישר שהגענו לגור כאן, זה היה ערב פסח, היה לי מאוד קשה בהתחלה. הרב מעודה ישר נרתם לעזור לנו עם תלושים לכבוד החג, עזרה לחג. אני באתי מארגנטינה ופה אין לי הרבה משפחה. היה לי מאוד קשה לגדל את הילדים לבד. אני מטופלת בטיפול נפשי נגד דיכאון לידה. אנחנו נתמכים בכל חב"ד די הרבה. באופן כללי אנחנו ממש מקבלים כל התייחסות לכל מצב. יש לנו ברוך השם הרבה ילדים ויש קושי כאילו בבית עם כולם. שני ילדים שלי, כשהיו בבית הספר היסודי, היו במועדוניות של כולל חב"ד. הרב מעודה פשוט ממש דואג כאילו לפרטים קטנים. הרבה פעמים אני נתקעתי שאין לי כסף לשלם חשמל. לפני שהכרתי כולל חב"ד, אני לפעמים עברתי כמה ימים בבית לבד עם שתי ילדים קטנים, פשוט עם נרות. היה לי ילד עם קשיים מאוד מאוד בתחום החברתי, ואני מרגישה מאוד שעשינו תהליך והילד עלה על דרך המלך, ברוך השם. כל החב"ד מאוד מאוד מרים אותנו. מועדונית בית ולב עוזרת לנו הרבה. הילדים שלנו נמצאים במועדונית, הם מגיעים אחרי הבית ספר. יחס אישי בצורה שאין, כאילו חשבתי שזה רק לי, אבל אני לא יודעת איך היא עושה את זה, אבל פשוט לכולם היא דואגת. נותנים יחס גם ומקום לאימהות. כולל חב"ד הוא הבית השני, הוא הכתובת ממש לכל עניין משפחתי, חסידי, הייתי אומרת. כולל חב"ד עוזר לנו בתלושים לכל חודש למזון. אם זה נעליים, אם זה ביגוד, מכל הלב הם קיבלו יחס הולם. בית חם לבוא, אפילו יותר טוב מהבית. הוא מקבל שם חום ואהבה, יחס אישי. המרכז הזה יכול להיות מקום אבן שואבת לכל אנשי צפת. זה נותן הרבה ביטחון בהורות שלנו, בחבדיות שלנו, בשייכות לקהילה. טיולים לילדים, שזה מאוד משמח אותם, ארוחות חמות. אני זוכרת אפיזודה שדיברו על זה בי"ט כסלו, שבעל התניא יצא מהמאסר, ודיברו על זה למה הוא נאסר, בגלל שהוא שלח כספים ליושבי ארץ הקודש. בעיקר יושבי ארץ הקודש זה אנשים שגרו בצפת, שאדמור הזה כן בעצם שלח כספים למועדוניות האלו שכאן היום. וזה דבר הכי מרגש לחשוב על זה, ומי ששותף בדבר הזה, יש לו זכות גדולה בלקחת חלק מקופת רבי מאיר בעל הנס שהקים אדמור הזקן. זה לא מובן מאליו. Our Builders Award recipients, Root and Mendel Pinson, have launched a new project called Paninim, focused on the needs of single parents. Deep beneath the vial is a gem waiting to be uncovered. Ladies and gentlemen, Root and Mendel Pinson.